מעל 30 שעות שאין קשר איתה, הוא מותק, היא צועקת לא, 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 ואז אתה שומע צרור יריות, ואז שקט מוחלט, אתה שומע הרבה אנשים מדברים בערבית. מאוד מפחיד אותי, אני באתי לעבודה, אני לא יכול לעזור, אני חוזר הביתה. בלחץ, לא מהאזעקות, אנחנו כבר רגילים, מהמחבלים בעיקר. היה פחד גדול, כי נדמה לי שבאזור שלנו מאתמול היו הרבה את הטילים, ונשרף את הרכב שלנו. היה טיל בדיוק בחניה על יד הבית. ויש הבדל, לא הרגשתי קודם כל כך. שיחסלו את עזה, שיורידו את הכל, שלא יהיה צבא מוסרי יותר, היינו מספיק מוסריים, אנחנו סובלים מזה כבר 25 שנה כמעט, אי אפשר לחיות ככה.